כמה נקודות שהנשיא יעמוד עליהן בנאומו, נשמע מיד את דברי הנשיא. חברי הכנסת, מכובדיי, אני מתכבד לפתוח את הישיבה הראשונה של הכנסת ה-16, היום יום שני, ט"ו אדר א', התשס"ג, 17 בפברואר 2003. הזמר דוד דאור ישמיע את השיר "לו יהי", מילים ולחן נעמי שמר. הנה שלושה ח"כים חדשים, זה לצד זה, דניאל בן לולו, גדעון סער, רוחמה אברהם, וניכר בכולם שהם מעט נבוכים מן המעמד הזה. זאת הפעם הראשונה שהם חובשים את כיסאותיהם של חברי הכנסת. תלמידים חדשים בכיתה. המסקרן ביותר ככל הנראה בכנסת הזאת, חבר הכנסת עמרי שרון, בנו של ראש הממשלה אריאל שרון. מן הסתם אחריו תעקוב התקשורת בשבע עיניים. השיר הזה של דוד דאור, בואי נקבל ממך סקירה קצרה. אנחנו רואים כאן את חברי הכנסת במעמד מאוד חגיגי. אין לנו מושג איך הם יסתדרו, מי מהם יהיה אופוזיציונר ומי מהם בקואליציה, לפחות לגבי חלק מהם. תמונת המצב נכון לרגע זה. זה נכון מאוד, שלי. לא רק שלא יודעים איזה מהם, כל חבר כנסת שהוא לא מן הליכוד, לא יודע אם הוא יהיה באופוזיציה או בקואליציה, כיוון שעוד אין כיוון לקואליציה שתקום. לא בטוח שתהיה קואליציה עם שינוי, עם ש"ס, מפלגת העבודה תהיה בסוף בפנים, בחוץ, ולכן אין אף סיעה אחת שיכולה לומר בוודאות... חוץ מן הליכוד כמובן. נכון, זה מה שאמרתי, חוץ מהליכוד. אין סיעה אחרת שיכולים חבריה לומר בוודאות שהם יהיו חברים בקואליציה הבאה, או שהם עשויים למצוא את עצמם באופוזיציה. ואני חושבת שאחרי הפגישה היום עם עמרם מצנע, משהו מזה אנחנו נדע. אנחנו נדע אם מפלגת העבודה נכנסת למשא ומתן, אפשר יהיה להעריך אז במידה יותר גבוהה של סיכוי שהיא תהיה בסופו של דבר בפנים. אבל לפי מה שאנחנו מבינים, עמרם מצנע מאוד נחוש לחזור על הלאו ההחלטי שלו באוזני שרון גם הפעם, אלא אם כן, כמו שנאמר, אלא אם כן שרון יציע לו הצעה שאי אפשר יהיה לסרב לה. אבל זה נכון שכל השאר, הכל פתוח, כולל שלי הבחירות לתפקיד יושב ראש הכנסת. שמעון פרס ינהל את הישיבה הזאת היום, לא, הבחירות לתפקיד יושב ראש הכנסת יתקיימו מחר. זה המועמד המוביל שאנחנו רואים אותו עכשיו, חבר הכנסת רובי ריבלין, שמאוד רוצה את התפקיד הזה, שנחשב למתאים לתפקיד גם בעיני רבים מחבריו שאינם חברי סיעתו. זה איש שהיה פעיל והכיר את רזי הכנסת בהיותו חבר כנסת, וגם בהיותו שר הוא נהג לבלות שעות רבות במשכן הכנסת. הוא גם המועמד המועדף על ראש הממשלה כמובן, ולכן סיכוייו גדולים בעצם, לקבל את תפקיד יושב ראש הכנסת. בעצם רינה, המשוכה הראשונה שעברו הח"כים, בעצם הכניסה שלהם לכנסת, היא רק השלב הראשון, ולפחות חלק מהם
על אף המעמד החגיגי שרויים במידה רבה של אי-ודאות, שכן המרחק בין כהונת שר, בין כהונת יושב ראש כנסת, אפילו בין רשות ועדה ובין סתם חבר כנסת מן השורה, יכול להיות מרחק עצום מאוד שלגבי רבים מהם הוא מאוד מאוד מהותי. זה נכון. את יודעת, הוא מהותי גם במובן הזה של הפעילות של אותו חק, אם הוא צעיר או אם הוא ותיק במשכן הזה, גם לגבי החדר שהוא מקבל, למרות שזה נשמע לכם דבר פעוט וחזר חשיבות, אבל את יכולה להאמין לי, שלי, שזה אחד הנושאים הכי מדוברים במשכן הכנסת בימים האחרונים. רינה מצליח, אנחנו נפרדים ממך וחוזרים אל אולם המליאה, נשיא המדינה משה קצב. לא ירחק היום בו יהיה לנו רב ראשי אחד במדינת ישראל, מבקר המדינה, נגיד בנק ישראל, ראשי הסגל הדיפלומטי, ראשי העדות והדתות, מכובדיי. אני אברך אתכם, חברי הכנסת, אשר נבחרתם על ידי העם למלות שליחות במשך 4 שנות כהונה ולפעול להגשמת המאוויים הלאומיים והממלכתיים ולהגן על זכויות האזרח. אני גם מבקש להביע הוקרה ותודה בשם העם לחברי הכנסת היוצאים של הכנסת ה-15, אשר מילאו את שליחותם באמונה ובמסירות בתקופה קשה וסוערת. הדמוקרטיה הישראלית היא איתנה ובעלת עוצמה למרות המלחמות והטרור שנכפו עלינו. עם זאת, עלינו לעמוד על המשמר ולהגן על הדמוקרטיה מפני הסכנות הרובצות עליה, ובמיוחד מפני הלכי רוח הנובעים מדימוי שלילי של המערכת הפוליטית אשר גברו בשנים האחרונות. אני מקבל מהאזרחים פניות רבות של דאגה וחשש לצביונה של המדינה, דרכה ועיצובה. ראוי שתיקחו לתשומת לב את המסרים שהעם העביר אליכם ביום הבחירות. כל חבר כנסת נושא באחריות ההגנה על הדמוקרטיה ועל כבודה של הכנסת. ככל שתגבר הביקורת על המערכת הפוליטית, כך ייפגע מעמד הכנסת, כך תיפגע הדמוקרטיה. העם בישראל הפקיד בידיכם פיקדון לאומי ממלכתי. העם הטיל עליכם, בין השאר, לשמור על זכויות הפרט, להגן על קדושת אמונותיו והשקפותיו, למנוע כל פגיעה בחוק ובמשפט, לא להשלים עם פגיעה באושיות המדינה, ולמנוע ניצול הדמוקרטיה לרעה. אתם, מנהיגי העם, ועליכם להיות פה נאמן וטהור לעם בישראל. על המנהיגות להוביל התנהלות רב-דורית, רב-שנתית, להוביל לאחדות, להוביל לפיוס לאומי. אחדות אין פירושה ויתור על האמונות וההשקפות. לאיש בתוכנו אין זכות לחוש כי הוא מנהל מאבק של בני אור נגד בני החושך. יש בתוכנו וכחנות מיותרת. עלינו לדעת כי גם מחנה היריב הוא ערכי וחש מאוים. אין לאיש כוונה ורצון לכונן מדינה שיש בה כפייה דתית או לעקור את התרבות היהודית. המשותף ביניכם, רבותיי חברי הכנסת, בין כל חלקי הבית, בין כל הנבחרים, רב על המפריד. ונזכור כי על מגילת העצמאות חתמו גם חרדים וגם קומוניסטים. הנושאים העומדים להכרעת הכנסת הם בנפשנו. ייתכן ובקדנציה זו תהיינה הכרעות בנושאים שהיו במחלוקת 35 שנה. אין חילוקי דעות על המטרה, יש חילוקי דעות על הדרכים להשגת המטרה. אנו לפני הכרעות בעלות חשיבות לאומית, עלינו לדעת לקבל אותן באורח דמוקרטי. תפקידנו במנהיגות לחנך ולגבש זהות קולקטיבית מתוך חיבור למורשתנו, לערכים, לחזק את האמונה בעתיד, להציב חזון, כיוון ויעד. על המנהיגות לפעול לעיצוב פני הדור, למנוע ניכור הדדי ולנהל את המדינה ביעילות ובאחריות. מנהיגות היא הצבת נורמות של מוסר, כבוד לזולת, כבוד לקודשי אומה, כבוד לסמליה, כבוד לסביבה וליקום, רגישות לחלש. עם ישראל שב למולדתו להיות עם חופשי מתוך אמונה בצור ישראל ובתורת ישראל. העם היהודי העניק לאנושות ערכים אוניברסליים. בזכות האמונה שרדנו כעם וכדת למרות הרדיפות והאיסורים. סידור התפילה וספר התנ"ך חיברו בין אלפי קהילות יהודיות מפוזרות ברחבי העולם במשך אלפי שנים. מדינת ישראל נמצאת תחת מתקפת טרור אכזרית. כל מאמצנו לפשרות
התנפצו בפנינו. באנו לתהליך אוסלו בידיים נקיות. הפלסטינאים הגיעו בשבע שנים שבין הסכמי אוסלו ועד פרוץ האינטיפאדה להישגים הגדולים ביותר בכל תולדותיהם בתחום הבינלאומי, המדיני, הלאומי, הכלכלי והחברתי, ואלו עדיין לא היו סוף ההישגים. אך לנו לא היה מאז אף יום אחד של שקט. במשך שנתיים וחצי צברנו ידע, ניסיון ומודיעין במלחמה נגד הטרור. היו פעולות צבאיות, היו יוזמות מדיניות בהיקף חסר תקדים. כעת, נוכח התמשכות הטרור האכזרי, צריך לפעול בתושייה ולבחון דרכים אפקטיביות כדי להביא לבלימת הטרור הפלסטיני. הקהילה הבינלאומית צריכה לדרוש מהעולם הערבי להפסיק לממן ולעודד את ארגוני הטרור. ארגונים שאין להם שום יחס וערך לקדושת החיים. מי שבעולם הערבי מסייע למתאבדים ומעמיד פנים כאילו רוצה בטובת הפלסטינים, אך מוביל אותם לאבדון. העולם הערבי, הודות לאושרו, יכל במשך 50 שנה ויותר לשקם את הפליטים, אך לא נקף אצבע. הם לא הקימו שום עיר פיתוח, שום מושב, כדי לשקם את הפליטים, אך הם ימנו אמצעי לחימה להרס וקורבן, וכעת תורמים כספים למתאבדים שרצחו נשים, ילדים וזקנים. אני קורא לעולם הערבי להפנות משאבים לשיקום מחנות הפליטים, תבנו בעבורם ערי פיתוח. הקהילה הבינלאומית וגם מדינת ישראל בוודאי יסייעו במאמץ לשיקום מחנות הפליטים. הפלסטינאים הם חרוצים, יש בהם תבונה. מוטב שיפנו את מרצם לבנייה, לפיתוח, במקום להרס וחורבן. שיקום הפליטים אינו עומד בסתירה למסע ומתן מדיני בינינו לבין הפלסטינים. אני פונה בקריאה למנהיגים הפלסטינים. אם אתם אוהבים את הילדים הפלסטינים, אל תחנכו אותם לשנאת ישראל ולשנאת היהודים. אל תרעילו את נפשותיהם. כמיהתנו לשלום עם שכנינו איננה ביטוי של רפיון וחולשה. העם בישראל מאוחד בחתירה לשלום וביטחון ובמאבק נגד הטרור. אנו לא אדישים לסבל הפלסטיני. אם יפסיקו את הטרור, אז בוודאי יחודש המסע ומתן המדיני, ואז יתחוללו השינויים. לעתים יש לי תחושה, בוודאי מוטעת, שנשיא מדינת ישראל רגיש יותר לסבל של הפלסטינים יותר מאשר יושב ראש הרשות הפלסטינית. בחברה הישראלית שורר זעם ותסכול כלפי המנהיגות הפלסטינית, אך למרות זאת אנו עם חסון, נחוש, מלוכד ומאמין. החברה הישראלית ראויה למלוא הערכה על עמידתה האיתנה. על אזרחי ישראל להמשיך ולשמור על החוסן הלאומי, על האמונה, על האיתנות, על האחדות ועל המוסריות. השלום בו יבוא, גם אם הגעתו רצופה במכשולים ובחבלי לידה קשים. המצב הקשה שבו אנו נתונים לא יכול להימשך לאורך זמן. ידענו ימים קשים גם בעבר והתגברנו. אנו שומעים קולות שפויים בקרב הפלסטינים, אבל הם נמוכים וחלשים. ובוודאי שיש מנהיגים אמינים בעולם הערבי. יש לפלסטינים ולנו אינטרסים משותפים בתחומים רבים. הטרור הפלסטיני האכזרי הוא לא הביטוי של מאבק לעצמאות או של ייאוש. לדאבוננו, איננו שומעים את מנהיגי הדת בעולם המוסלמי מרימים קול ברור נגד מעשי התאבדות ושפיכות הדמים. אויבינו מנצלים לרעה את המוסר של העם בישראל ומנצלים לרעה את הדמוקרטיה הישראלית. אנו נמשיך לשמור על המוסריות ועל זכויות היסוד של בני אדם באשר הם. יתגוררו היכן שיתגוררו, תהא אמונתם והשקפתם אשר תהא. גם אם הם חיים בעולם אחר של מושגים ונורמות ומעניקים לגיטימציה והצדקה לשפיכות דמים אכזרית. גם אם הם חיילים בתרבות אחרת, מגלקסיה אחרת. צה"ל הינו צבא מוסרי הפועל על פי החוק ועל פי המצפון. לאיש בעולם אין סיבה להטיל בכך דופי. הטרור הינו סכנה לשלום וליציבות בעולם. אין מדינה בעולם המחוסנת בפני הטרור. הטרור הוא גם איום על מדינות ערב המתונות. הקהילה הבינלאומית צריכה לשתף פעולה במאבק בטרור בתחום הצבאי, המשפטי, הכלכלי והמדיני, כדי לשחרר את האנושות מהמחלה, מהמגפה של הפחד מפני הטרור. ליבי עם מתיישבי יש"ע, אשר התיישבו על פי החלטות ממשלות ישראל והמסכנים יום-יום את חיי נשיהם וילדיהם. כולנו חשופים לסכנות, אולם הם יותר. יכולה להיות מחלוקת פוליטית על התיישבות ביש"ע,
אך המתיישבים ראויים להערכה על עמידתם האיתנה מול הסבל והסכנות. אני שולח במעמד מכובד זה את ברכתי אל המתיישבים, הם עוברים תקופה קשה ביותר. אני קורא לרבנים אשר קראו לחיילי צהל לסרב לפקודות, לחזור בהם. לא להעמיד את חיילי צהל הדתיים בפני הדילמה להישמע למצוות רב או לפקודת מפקד. כל חייל חייב במילוי כל פקודה, אלא אם היא בלתי חוקית בעליל. אם יש טענות והשגות, מוטב להפנותן לדרג המדיני, הפוליטי, ולא לצהל. אנו בניה של אומה שחידשה את דרכה היסטורית במולדתה מאז העלייה הראשונה לפני 120 שנה, לאחר אלפי שנות סבל ויסורים. מעולם לא פסקה ההתיישבות היהודית בארץ ישראל. אנו שייכים לאומה שהכריזה על עצמאותה עם 600 אלף יהודים וקלטה את שארית הפליטה של יהדות אירופה. אנו שייכים לאומה שבעשור הראשון לקום המדינה קלטה מיליון עולים מארצות האסלאם, ובעשור האחרון את מיליון העולים מארצות הגוש הקומוניסטי ועולים נוספים מרחבי תבל, וסיפקה לכולם דיור, בריאות, חינוך ורווחה, והקימה מדינה לתפארת. אנו שייכים למדינה שהגיעה להישגים בינלאומיים בתחום המדעי והטכנולוגי. עלינו להציב בעשור הקרוב יעד לאומי להעלאת מיליון עולים מארצות המערב. עלייה זו, אם נצליח להביאה, תשנה את פניה של מדינת ישראל ותהווה תפנית היסטורית. בפני הממשלה והכנסת ניצבים אתגרים קשים גם בתחום הכלכלי והחברתי. לחברה הישראלית עורבת סכנה מהגידול המתמיד באי השוויון בחלוקת ההכנסות, העלולה להביא לידי שבר חברתי. נתוני העוני מחריפים מדי שנה בשנה. יש סכנה לקריסת שירותי הרווחה. יש מגזרים בחברה אשר מצבם קשה מנשוא. חלק מן המצוקות אף אינן ידועות לציבור, למנהיגות ולתקשורת. היו להם אתם לפה. חרפת המצוקה הקשה רובצת לפתחנו ועלינו לסלקה. על הממשלה החדשה לקיים דיונים קבועים על המצב החברתי, ולא רק בעיתות משבר. אני קורא להקים ועדה ציבורית ממלכתית, בדומה לוועדה שהוקמה בימי ראש הממשלה גולדה מאיר, כדי לגבש תוכנית לצמצום העוני, כדי למנוע את קריסת מדינת הרווחה. בתחום הכלכלי יש לעצור את המגמות השליליות במשק ולהחזירו לתוואי של צמיחה, ובתוך כך ליצור תעסוקה. זו משימה קשה על רקע המשך הטרור וההאטה הכלכלית בעולם, אבל אפשרית. הבראת הכלכלה גם תקבע את כושר עמידתנו בחזית הביטחונית והמדינית. אני קורא לעובדים, למעסיקים ולממשלה לחתום על עסקת חבילה כדי להתמודד עם בעיות הכלכליות והחברתיות. עלינו לפעול לשוויון זכויות מלא לערביי ישראל וצמצום הפערים שנוצרו במשך עשרות שנים. יש לזרז את השלמת תוכניות המתאר במגזר הערבי. אני קורא לערביי ישראל, תתייחסו בכבוד להיותכם ישראלים. אל תתפסו להסתה של קיצונים. אני שב ומכריז, אין שום סכנה למסגד אל-אקצא. חופש הדת והפולחן במקומות המקודשים לאסלאם הוא ערך מקודש עבורנו. כך יחסנו לקודשי הנצרות, ובוודאי גם לאתרים המקודשים לעם היהודי. לכבוד לנו לשמוע את התנגדות ערבי ישראל לקולות שנשמעו בעת האחרונה לחילופי שטחים הצפופים באוכלוסייה הערבית. זכותכם להיאבק באופן חוקי בעד מדינה פלסטינית, בעד שוויון זכויות ושיפור מעמדכם. החוק מעניק לכם חופש ביטוי. יש במדינת ישראל שלושה מבצרים רבי עוצמה המגינים על האזרחים מפני כל עוול ועיוות: הכנסת, מערכת המשפט והתקשורת. מנהיגי ערבי ישראל נקראים לגלות מנהיגות ואחריות ולפעול בנחישות ותקיפות נגד כל ניסיון לפגוע באושיות המדינה, נגד כל ניסיון לפגוע בביטחון המדינה. על המנהיגים של ערביי ישראל להציב קווים אדומים של המותר והאסור במאבק לטובת הפלסטינים ובמאבק לשוויון זכויות. אני קורא ליהודים וערבים, אזרחי ישראל, לחדש ביניהם את קשרי האמון והידידות, את הקשרים העסקיים, התרבותיים והפוליטיים. ככלל, יש לי אמון בערבי ישראל, בנאמנותם למדינה ולחוקיה, למרות ההקצנה הקשה של מיעוט בקרבם. אני משבח את אזרחי ישראל הדרוזים, הבדואים, הצ'רקסים והנוצרים, המתגייסים להגנה על ביטחון המדינה ואזרחיה. כאשר הבית מותקף, הכל צריכים לקום ולהגן עליו. על הדמוקרטיה הישראלית להתמודד ביעילות בעיצוב עתידה של ישראל. הדחיפות בחילופי שלטון
פגעה ביכולת לנהל ולמשול או ביכולת להתמודד בהצלחה עם הבעיות. הזעזועים נובעים בחלקם מן המבנה השלטוני. לכן יש לדון על שינוי מבנה הממשל בישראל. אני קורא לכונן ועדה ממלכתית ציבורית של אישי ציבור ומומחים אשר תדון ותמליץ על הרפורמות במבנה השלטון. אין להשאיר זאת ליוזמה של גופים חוץ פרלמנטריים ולא לקבל החלטות בנושא זה מתוך לחץ ופזיזות. צריך להסדיר את החיים הפנים מפלגתיים באמצעות חקיקה בכנסת מתוך רצון להעלות את המוסר הציבורי. יש מקום לגבש תקנון של כללי קוד ואתיקה לנבחרים ומועמדים להצבת נורמה ציבורית. אני קורא לכנסת לגבש חוקה בהסכמה על דעת כל המחנות אשר תאגן את המשטר דמוקרטי ברוח מגילת העצמאות. תנאי הכרחי להצלחתה של החוקה הוא אם תתקבל על דעתם של כל חלקי החברה. חוקה המתחשבת בחששות ובתקוות של ההוויה הישראלית. מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית היא מדינת העם היהודי. יש מעמד למדינת העם היהודי כלפי העם היהודי בתפוצות. ישנן החלטות שמקבלת מדינת ישראל ויש להן השפעה על עתידו של העם היהודי והיהדות בכלל. ולכן אני קורא להקים מעין בית שני ליד הכנסת שייצג ויבטא את העם היהודי ושבו תהיה זכות הבעת דעה מייעצת בנושאים הנוגעים לעתיד העם היהודי. כך גם נהדק את הזיקה שבין התפוצות למדינת ישראל. אני מבקש פעם נוספת לשלוח מכאן תנחומנו למשפחות חללי צה"ל וחללי הטרור ולאחל רפואה שלמה לפצועים. ולסיום, אני מבקש לשלוח במעמד זה תודות, אהבה וברכות לבנינו ולבנותינו, חיילי צה"ל וכל זרועות הביטחון. כדאי ונכון ללמוד מהם מסירות ומחויבות אין קץ בעשייתם למען העם, למען מטרות חיוניות ונעלות תוך איפוק וריסון. בוודאי, רבותיי, גם ללוחמים כמו לכם חברי הכנסת יש עמדות ודעות שונות ומנוגדות בתחום הפוליטיקה, ניגודים שקיימים בכלל החברה הישראלית. אף על פי כן, הלוחמים המופיעים מלוכדים ומאוחדים, נחושים ואיתנים, מאמינים ומכירים בחשיבות המאבק המשותף נגד כל מי שמאיימים עלינו. הווה נלמד מחיילינו בצה"ל ומכוחות הביטחון. אני שולח לכל הלוחמים בכוחות הביטחון מכאן אהבה גדולה, הערצה וחיבוק. תודה רבה. אני מתכבד להזמין את ותיק חברי הכנסת שמעון פרס לעלות לבמה ולהצהיר אמונים ולקבל לידיו את שרביט ניהול הישיבה. חבר הכנסת שמעון פרס הוא חבר הכנסת הוותיק והמבוגר ביותר מקרב חברי הכנסת. הוא יצהיר אמונים ואחר כך ינהל את הישיבה הזאת. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. אני מבקש מזכיר הכנסת. אני מתכבד, חברי הכנסת, קהל נרבד, אני מתכבד לפתוח את הישיבה הראשונה של הכנסת ה-16, היום, יום שני, ט"ו אדר א', התשס"ג, 17 בפברואר 2003. מזכיר הכנסת יכריז. בלוב הדפים, סליחה. מזכיר הכנסת יקרא עכשיו את מזמור קכ"ב בתהילים וקטעים מתוך ההכרזה על הקמת מדינת ישראל. מזכיר הכנסת, בבקשה. שיר המעלות לדוד. שמחתי באומרים לי בית אדוני נלך. עומדות היו רגלינו בשעריך ירושלים, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, ששם עלו שבטים שבטי יה עדות לישראל להודות לשם אדוני. כי שמה ישבו כסאות למשפט, כסאות לבית דוד.
שאלו שלום ירושלים ישליו אוהבי, יהי שלום בחילך שלווה בארמנותייך, למען אחי ורעי אדברנה שלום בך, למען בית אדוני אלוהינו אבקשה טוב לך. בארץ ישראל קם העם היהודי, בעוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית, בחי חיי קוממיות ממלכתית, ביצר נקצי תרבות לאומיים וכלל אנושיים, והוריש לעולם כולו את ספר הספרים הנצחי. מדינת ישראל תהא פתוחה לעלייה יהודית ולקיבוץ גלויות, תשקוט על פיתוח העם, הארץ לטובת כל תושביה, תהא מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום לאור חזונם של נביאי ישראל, תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה בלי הבדל דת, גזע ומין, תבטיח חופש דת, מצפון, לשון, חינוך ותרבות, תשמור על המקומות הקדושים של כל הדתות. אנו מושיטים יד לשלום ושכנות טובה לכל המדינות השכנות ועמיהן, וקוראים להם לשיתוף פעולה ועזרה הדדית עם העם העברי העצמאי בארצו. כבוד נשיא המדינה והגברת קצב, ראש הממשלה, השרים ובני הזוג שלהם, חברי הכנסת הפורשים, תודת האומה תלווה אתכם, חברי הכנסת החדשים, תפילת העם תלווה אתכם, נשיא בית המשפט העליון ושופטי ישראל, הנשיאים לשעבר, ראשי הממשלה לשעבר, הרבנים הראשיים לישראל, מבקר המדינה, ראשי הסגל הדיפלומטי, ראשי העדות הדתיות בישראל, אורחים נרבדים. תודה לכבוד הנשיא ורעייתו על שהואילו לכבד אותנו בנוכחותם, ותודה לנשיא על דבריו החשובים. ושוב ובשמכם אני מבקש להודות ליושב ראש הכנסת היוצא אברהם בורג על שנות שירותו הטוב כאן בין הדוכן לבין הפטיש. אני רוצה לומר לו תודה על חן הניהול, חסד השפה ושפע הרחמים שגילה כלפי כל אחד מאיתנו בדיונים שהיו לפעמים סוערים ועל פי רוב ארוכים. אני מודה לו על מזגו הפרלמנטרי החריף ועל קנאותו לכבוד הכנסת, טיפוח מעמדה ושיפור סדר עבודתה. תודה אברום. חברי הכנסת, לכבוד הוא לי לפתוח את המושב הראשון של הכנסת השש עשרה כאן בירושלים, בבת עינו של העם היהודי ובירתה לנצח של מדינת ישראל. נראה לי שזכיתי בכבוד זה ביותי ותיק חברי הכנסת. עליי להודות שהוקל לי כאשר נמסרה לי הסיבה הזאת. סוף סוף, אחרי שנים, איש אינו מתמדד איתי על התואר הזה. אף על פי שאני מורגל בממדים כאלה, עליי להודות שאני מתרגש היום כפי שהתרגשתי בפעם הראשונה. אני מתרגש כבן לעם שאין שני לו בגורלו, כעד וכשותף להיסטוריה של תהומות ופסגות, שואה מחד וגאולה מאידך. אין מושלם בתולדות האדם. כוותיק, והרי זיכיתם אותי בתואר הזה, ראיתי ממלכות נופלות ועמים קמים, צבאות פולשים ועולים באים. עשרות בשנים אני עוקב יום יום אחרי ענני המלחמה וניצני השלום היוצרים בקרבנו תמיד מטר גבוה. אין זה איפה דבר מובן מאליו שכנסת נבחרת וכנסת מתכנסת והדמוקרטיה הישראלית נושמת במלוא ריאותיה. היא מקור לגאוותנו במשפחת העמים. כמה דמוקרטיות יש היום בעולם? היכן במזרח התיכון? אני גאה בבית הזה, בדמוקרטיה שלנו, הגם שיש לה חסרונות. אני מציע לכל אחד ואחד מאיתנו לראות בה את עמוד התווך של חיינו. כל חבר כנסת צריך לראות עצמו כשומר חותם הדמוקרטיה,
כי נחתום הלש כל בוקר מחדש את ביצקו של החופש. נער הייתי וגם זקנתי, ולמעלה ממחצית חיי עשיתי בבית הזה. עד לשעות היפות, שותף לימים קשים, ומן הסתם הוספתי משגיאותיי לשגיאות שעשו אחרים בחיינו הפרלמנטריים. אבל משגיאה אחת נמנענו כולנו, והיא לוותר על החובה, שהיא גם זכות גדולה, לשרת את מדינת ישראל, לשמור עליה, להגן על חירותה, ולזכור תמיד את עשרות ומאות אלפים שבחרו או לא השתתפו בבחירות, שדעותיהם שונות, מצבם משתנה, אך זכותם תמיד שווה. הרי אנו לא רק נציגי מפלגות, אנו נבחרי עם. ויצא לי עליכם, הבאים לראשונה לבית הזה, אל תקשיבו להולכי רחיל וחושקי שפתיים, המדברים בגנות הכנסת, חבריה ועבודתה. העבודה בכנסת ובוועדותיה היא חשובה מאין כמוה, וכל חבר כנסת הוא כאבן בחומת הדמוקרטיה של ישראל, שחוסנה כאבן החלשה ביותר בחומה. והיבחרי לראשונה לכנסת, וכדי לאמץ את רוחי, שאלתי מספר עצות מספר משלי, מצאתי הן נכונות היום כתמול שלשום. לנצור אורחות משפט, ראשית חוכמה קנה חוכמה, להצילך מאיש מדבר תפוחות, אל תירא מפחד פתאום, אל תרוב אל תריב עם אדם חינם, ומוציא דיבה הוא כסיל, ברוב דברים לא ירדל פשע, לא יועיל הון ביום עברה. וגם מספר עצות כלליות, טוב מושל ברוחו בלוחד עיר, בנפול אויבך אל תשמח, אל תתעלל ביום מחר כי לא תדע מה ילד יום, באין חזון ייפרע עם. הכנסת בנויה על יסוד הדמוקרטיה, על שלטון החוק, על שוויון בזכויות. היא חייבת בהגנת החלש, היא צריכה לגשר על פערים חברתיים ולראות בעוני את אויב החברה. הכנסת איננה יכולה להשלים עם קיפוח האישה במעמדה, בסחורה ובאפשרויותיה. היא צריכה לאפשר להם לכולם לקיים את משפחתה ואת ילדיה בכבוד. הכנסת נדרשת לתקן את מערכת היחסים בין האזרחים הערבים והיהודים במדינה. אין לסבול קיפוח אזרח ישראלי בייצוגו או בזכויותיו בגלל היותו ערבי. חברי הכנסת, הכנסת ה-16 נולדה לתוך אחת התקופות הסוערות ביותר שידעה מדינת ישראל. ועכשיו, משהסתיימו הבחירות, יש לעבור בדחיפות מדיונים להכרעות. הרי עדיין משתוללת האינתיפאדה והיא מפילה קורבנות. וצבא ההגנה לישראל וכוחות הביטחון האחרים עומדים על משמר הביטחון יום ולילה, מגויסים, דרוכים, עושים עבודת קודש. בכל מה שאנחנו עושים, אנחנו חייבים לזכור את אלה שנפלו במלחמות ישראל, את משפחות השכול, את הנכים, את הנעדרים. מאות אלפים מאזרחינו נידונו לאבטלה, ורבים אחרים נקלעו לסף העוני, ואפילו הגיעו לבתי תמחוי. מעשי אלימות מתגלים בפינות רבות של חיינו. רעה אחת מפרנסת רעה אחרת. אינני מאמין שזו גזירה מן השמיים. אני מאמין שמקור הרע הוא היעדר השלום. הטרור פוגע בביטחון, בהשקעות, בפיתוח, בחופש התנועה ובתעסוקה, כלומר בחברה כולה. לסופו של חשבון, אלה המשלימים איתו או נותנים לו חסות, נהיים גם הם לקורבנות שלו. עלינו כמובן להילחם בטרור, אבל העיקר לצאת ממנו. וכדי לצאת ממנו צריך לטפל בשורשיו, לא רק בפירותיו הבאושים. ננהג ביד מושטת, לא רק בזרוע נטויה. עלינו להזין לאותם מנהיגים פלסטינאים הקוראים להפסקת האינתיפאדה, וביותם גם ממלאי תפקידים ברשות, לבוא עמם במגע כדי לדון על העתיד. צריכים לצייד אותם בתקווה
במפה, בלוח מועדים, בצד התביעות שלנו. על המנהיגים הפלסטינאים להבין שכל זמן שהם מספר ארגוני טרור שאינם מקבלים מרותה של הרשות הפלסטינאית, הם לא יוכלו להגיע למדינה משלהם ולא יזכו בהכרת העולם הלוחם עתה בטרור. הטרור פוגע בפלסטינאים עצמם, לא רק בישראלים. לנו אין עניין למשול בעם אחר. אנו מצטערים על הסבל הנגרם לעם הפלסטיני, סבל שהוא פרי הטרור והיחסים הנובעים ממנו. הפגישות בנציגי הממשלה ונציגי הרשות יהיו מועילים אם הם יעברו מעולם המלל לעולם המעשה. הפלסטינים יורזו באמצעים של ממש נגד הטרור, ואנו נתחיל לצעוד בדרך של פתרון קבע. למילים יש מבחן של מעשים. השלום מחכה לממשלת שלום פלסטינאית ולתהליך שלום ישראלי. חוסר התועלת שבאינתיפאדה, המלחמה העולמית בטרור, מזמינים אותנו הישראלים והפלסטינאים להיכנס לעידן חדש של בניית משק מודרני המאפשר היפרדות מדינית בשיתוף פעולה כלכלי. אין אנו אדישים לסבל הפלסטיני, כי עם למות סבל אנחנו. אנו זוכרים את המאה ה-20 שבה ידענו מהפכה אחת ושתי מלחמות עולם. העם היהודי שילם מחיר כבד בגלל המהפכה הקומוניסטית ומחיר נורא בגלל הנאציזם והפשיזם. שלוש האימפריות האידיאולוגיות האלה חלפו ועברו מהעולם באשירן אחריהן מוות, הרס וחרטה. שלושתם ניסו בין היתר לשים קץ לציונות. שילמנו מחיר כבד בגלל מעשי אימפריות הרשע הללו, אבל התגברנו. הציונות לא קרסה, היא הביאה להקמתה של מדינת ישראל, מדינה שצמחה משואה והשיאה אבוקת אור משל עצמה. חברי הכנסת, המאה הנוכחית נפתחת אפי במלחמת עולם, אבל מלחמה שונה לחלוטין מכל מה שידענו עד עכשיו. היא נפתחה על ידי ארגוני טרור. הטרור התגלה כסכנה עולמית, לא מלחמה לאומית. הוא מרד נגד קדמה יותר ממהפכה נגד משטר. לטרור הזה אין פנים גלויות, אין צבאות במדים, אין חוקי אנוש, אין גבולות מוסריים, אין בפיו בשורה לעולם, וגם לקנאיו הוא בגדר התאבדות, לא דחייה, כי הקנאות היא עיוורת, לא התמודדות ידעית. זו מלחמה ללא חזית אחת, אין לה כללים ואין לה מצורים. היא חוצה יבשות ואוקיינוסים, ואיננה מרותקת למקום או צמודה לזמן. אבל אין לטעות, זו מלחמה לחיים ולמוות, בין עולם מתקדם לבין העולם הרואה בקדמה אסון. זו איננה מלחמה בין דתות, זו מלחמה בין דורות. זו מלחמה נגד כנופיות מחתרתיות, ולא מלחמה בין עמים. צריך לשים לב ליחסי הכוחות. שוב אין זה עימות אידיאולוגי בין מערב למזרח, או עימות כלכלי בין צפון לבין דרום. כי העולם שרץ קדימה, כולל הפעם גם דרום, גם צפון, גם מזרח, גם מערב, כולל את שתי המעצמות המוחלשות ביותר בעולם, סין והודו, ועשרות מדינות בכל חמשת היבשות של תבל. מולם עומד עולם המורכב ממיעוט גדול, אבל מיעוט, האסור בחבלי האתמול, הרועד מהשפעתו של החופש, הנשלט על ידי דור מיושן של רודנים ומשטרים פיאודליים, מפגרים במשקם, מסרבים ליהנות לפוטנציאל של המדע והטכנולוגיה החדשים. זו מלחמה שאינה יכולה להסתיים אלא בהכרעה מפורשת. העולם המתקדם אינו יכול להשלים ממצב שבו טיסה במטוס או מגורים בבניין רב קומות יהיו בגדר סכנה, שהליכה ברחוב תהיה פרובוקציה, ואם חס ושלום יגיע נשק ביולוגי, כימי או גרעיני לידיהם,
תיווצר סכנה למי השתייה או לאוויר הנשימה. המלחמה החלה לידי בן לדן ב-11 בספטמבר 2001. אמריקה הותקפה, היא לא התקיפה. ומאז הטרור אינו מוכן להניח את נשקו. הוא חותר לנשק קטלני יותר מהסוג שמצוי בידי הרודן מבגדד. המלחמה לא תסתיים אלא אם יסתיים הטרור. והטרור לא יסתיים אלא אם תסתיים החסות הניתנת לו או הסולחנות המתגלה כלפיו. גם במלחמה הזו, אנו כעם היהודי, אנו כמדינת ישראל, מהווים מטרה. גם הפעם הצודק יהיה המנצח. אין עתיד לעבר, אין עתיד למוות. הניצחון לא חייב להיות תבוסה לעולם המוסלמי או למרחב הערבי. זאת תהיה תבוסה לעיוורון דתי, לקנאות לאומית. הדור הצעיר המוסלמי הערבי יוכל לצאת ממנו גם הוא עם תקווה חדשה בלב. שר החוץ הירדני מרואן מואשר אמר בשבוע שעבר, ואני מצטט: התהליך הזה, כלומר המלחמה נגד עיראק, יעזור לדור מנהיגים חדש להגיע לשלטון, דור העומד במגע עם המאה ה-21. 140 מנהיגים סעודיים פרסמו לראשונה בהיסטוריה שלהם תביעה לבחירות חופשיות, חלוקה צודקת של העושר, הפסקת השחיתות, מתן זכויות שוות לנשים. אין צורך, נאמר על ידם, ללכת אחרי בן לדן כדי לגלות שהמוסלמים החדשים אינם נמצאים בצד הנכון של הדרך. ישראל לא יזמה מלחמה זו, היא גם לא מנהלת אותה. אבל ישראל חייבת לעשות הכל כדי למנוע שפיכות דמים, לקצר את מלחמת הטרור, לשכך את הבעירה בינינו לבין הפלסטינאים בדרכים הנאותות, כולל הדרך המדינית. חברי הכנסת, ישראל עומדת איפה לפני אתגר, לא רק בתוך מצוקה. עליה להסתכל על היום בדאגה ועל המחר בפרספקטיבה. היו זמנים, אנחנו זוכרים, שהקומוניזם נראה כאילו אי אפשר להתגבר עליו, ואת הנאציזם נראה כאילו אי אפשר להכריע אותו. תודה לאל, שניהם קבורים בחלקה ההיסטורית שאיש אינו מעיז לבוא ולפוקדה או להללה. גם הטרוריזם יקרוס, הוא מסכן הרבה, הוא מסכן רבים, הוא אינו מסוגל להפסיק להיות סכנה, ואיננו מסוגל להיות בשורה. לחינם הוא נאחז בכנף בגדו של האתמול. העולם השתחרר מרודנות ומרודנים, השתחרר גם מרצח ומרוצחים. העולם ובתוכו אנחנו ינשום לרווחה, ובמזרח התיכון לא יסתתרו בנקיקיו מפגעים או פצצות. נראה מזרח תיכון שידע נביאים וידע מדענים, מזרח תיכון שתושביו, כל תושביו, יוכלו ליהנות מחופש דמוקרטי, מטכנולוגיה חדשה. ואנו נוכל לחזור לסדר היום של העם היהודי, לשכון בצד המואר של החיים, אורם המוסרי והתרבותי, יחד עם התושבים האחרים, ללא הבדל דת, לאום ומעמד, לפי חזונו הנפלא של בן גוריון, להיות עם סגולה, אור לגויים. נוכל להבטיח שלום המולדת, נוכל להבטיח שלמות המורשת הגדולה שלנו, מורשת גדולה, יקרה, עתיקה, שמעצמות גדולות או רצח או סבל לא יכלו לה במשך אלפים בשנים. נוכל לחיות במזרח תיכון שיהיה למרחב של שלום, לאזור של תקווה לכל ילד שיוולד, לכל נערה ונער שיתבגרו. נוכל להיות בו תורמים ולא בהכרח לוחמים, ונחיה מפי עמל רוחנו בצד יבול השדות ומוצרי התעשייה, ונוכיח שהשלום, המורשת, החירות, הקדמה יכולים לנוע ביחד ולהפיח תקווה גדולה וחדשה גם באזור קדום זה. הזמר דוד דאור ישמיע את השיר לתת, מילים חמוטל בן זאב, לחן בועז שרעבי. בבקשה.
מיד אחרי השיר הזה של דוד דור, הצהרת אמונים של חברי הכנסת. רק חבר הכנסת שמעון פרס נתן באופן אישי את הצהרת האמונים. מיד יקרא את ההצהרה יושב ראש הישיבה. מזכיר הכנסת יקרא בשמות חברי הכנסת את נוסח ההצהרה. גם הוא יוקרא, ואז כל חבר כנסת בעיקרי שמו יקום ויצהיר, מתחייב אני. זה טקס קצר מאוד. זו לא שבועה שונה לכל חבר כנסת, הם מתחייבים בזה אחר זה. שלמה רז באולם האורחים, ביציע האורחים, בבקשה. ולאחר הטקס הזה שלי, לאחר ההתחייבות, בעצם חברי הכנסת ה-16 הופכים לחברי כנסת מן המניין. אמנם הכנסת צריכה עוד לקבוע את נהלי העבודה שלה, אבל חברי הכנסת הם כבר חברי כנסת לכל דבר. ואחרי נאומו של שמעון פרס, שמכהן למעשה כיושב ראש הרשימה ובפועל גם כחבר הכנסת, נאום אגב שריתק כאן את האולם, ומעניין מאוד היה לצפות אחר המעקב הצמוד של ראש הממשלה אחר הנאום הזה, כך אפשר להתרשם מהמקום שבו אני נמצא. הכנסת תיכנס לתהליך של בחירת יושב ראש כנסת. צריך לומר, שלמה, שמהמקום שבו אנחנו נמצאים נראו כמה פרצופים משועממים של חברי כנסת. שלי, שירו של דוד האור לתת מכסה כאן את האולם, לכן קשה מאוד לשמוע אלא את השיר עצמו. על כל פנים, לאחר השיר הזה, כאמור, כל חבר כנסת במקומו יאמר נשבע אני או מתחייב אני, ובכך יהפוך להיות חבר כנסת. וכאמור, מאחורי הקלעים כבר תתחיל ההתרוצצות בכנסת, בחירת יושב ראש לבית. הנושא הזה כאמור מונח לפתחה של סיעת הליכוד. מתמודדים, כן שלי. אנחנו נחזור לשמוע קצת את שירו של דוד דור, ואחר כך כאמור חברי הכנסת מתחייבים בזה אחר זה. מתחייב אני, הנה. עכשיו הצהרת האמונים של חברי הכנסת. תודה, מקרב לב. חברי הכנסת, אקרא בפניכם את נוסח הצהרת האמונים של חברי הכנסת, וכל חבר כנסת, בעיקרה שמו על ידי מזכיר הכנסת, יקום ויצהיר ממקומו מתחייב אני. וזה נוסח ההצהרה: אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. מזכיר הכנסת. קולט אביטל. רוחמה אברהם. יואל יולי אדלשטיין. יעקב אדרי. אהוד אולמרט. חיים אורון. זבולון אורלב.
דוד אזולאי, ישראל אייכלר, דליה איציק, אפי איתם, מיכאל איתם, אריה אלדד, בנימין אילון, טלב אסנה, אלי אלברט אפללו, גיל ארדן, אורי יהודה אריאל, זאב בוים, אברהם בור, נעמי בלומנטל, בנימין בן אליעזר, אלי בן מנחם, שלמה בן נזרי, דניאל בן לולו, רוני בר-און, לא הספיק להגיע, נתנו להתחייב, רוני בר-און, רומן ברונפמן, הרון רוני בריזון, ויקטור בריילובסקי, מוחמד ברכה, עזמי בשארה, ענבל גבריאלי, מיכאל גורולובסקי, זהבה גלאון, גילה גמליאל, משה גפני, עבדלמלק דהמשה, ניסים דהן, חמי נחמיה דורון, אברהם הירסון, צחי הנגבי, צבי הנדל, יצחק הרצוג, מג'לי וחבא, אבשלום וילן, מתן וילנאי, יצחק וקנין, ניסים זאב, ג'מאל זחאלקה, אליעזר זנדברג, יחיאל חזן, רשף ארי חן, וסל טהה, אחמד טיבי, דוד טל, יגאל יסינוב, שאול יעלום, אליהו ישי, אהוד יתום, דני יתום, איתן כבל, אילנה כהן, אמנון כהן, יצחק כהן, רן כהן, משה כחלון, חיים כץ, ישראל כץ, אתי אסתר לבני, ציפי לבני, לימור לבנת, דוד לוי, יצחק לוי, אילן לייבוביץ', אביגדור ליברמן, יעקב ליצמן, עוזי לנדאו, יוסף לפיד, איסם מחול, מיכאל מלכיור, אמרם מצנע, יעקב מרגי, יהודית נאות, משולם נהרי, מיכאל נודלמן,
דני נווה. מתחייבת. אורית נוקד. מתחייבת אני. לאה נס. מתחייבת. בנימין נתניהו. מתחייבת. מרינה סולודקין. מתחייבת אני. ניסן סלומיאנסקי. אפרים סנה. מתחייב אני. גדעון סער. גדעון עזרא. מל פולישוק בלו. אברהם פורז. אופיר פינס פז. גילה פינקלשטיין. מאיר פרוש. יוסף יצחק פריצקי. שמעון יאיר פרץ. אמיר פרץ. איוב קרא. מתחייב אני. אברהם רביץ. ראובן ריבלין. מתחייב אני. חיים רמון. מתחייב אני. אהוד רצבי. מתחייב אני. מיכאל רצון. מתחייב אני. אברהם בייגה שוחט. מתחייב אני. יובל שטייניץ. מתחייב אני. מאיר שטרית. מתחייב אני. יורי שטרן. מתחייב אני. אילן שלגי. מתחייב אני. סילבן שלום. מתחייב אני. שלום שמחון. מתחייב אני. אריאל שרון. מתחייב אני. עמרי שרון. מתחייב אני. יוסי שריג. מתחייב אני. יולי תמיר. אבקש לקום. התקווה. נשיא המדינה יעזוב עכשיו את אולם המליאה. מיד אחר כך תהיה קבלת פנים לכל חברי הכנסת, גם בני המשפחה שלהם ויתר המוזמנים ישתתפו בקבלת הפנים. אחר כך יהיה הצילום המסורתי בהשתתפות נשיא המדינה, ראש הממשלה. ובתום הצילום יחתמו נשיא המדינה, ראש הממשלה והיושב ראש בספר האורחים של הכנסת. אנחנו אל אולם היציע האורחים, שלום אורז. שלום אורז, אנחנו איתך ביציע האורחים. טקס ההשבעה הסתיים. נגמר טקס ההשבעה של הכנסת ה-16, והכנסת בעצם יוצאת לדרך. 120 חברי הכנסת
מסרו את הצהרת האמונים שלהם. מתחייב אני, שמענו את הדברים, איש איש ממקומו, ובכך הם בעצם הפכו לחברי כנסת מן המניין, עם כל החובות וכל הזכויות. רבים מהם הגיעו לכאן כבר עם המון מוטיבציה. הם כבר מילאו אותנו בכל מיני יוזמות וכל מיני הצעות חוק שמתכוונים כבר בימים הקרובים להגיש. בין השאר, הצעה דחופה לסדר היום של חבר הכנסת יעקב אדרי מהליכוד, עד לאחרונה ראש העיר אור עקיבא. הוא מציע לקצר את תקופת הפגרה